הידעתם שמומחים ממליצים שמשקל תיק בית הספר לא יעלה על 15% ממשקל הילד הנושא אותו? בפועל, כמחצית מהילדים נושאים תיקים במשקל חורג. מהיום עוברים ל-Cool Magic Trolley for Bag 360 מעלות, העגלה שלוקחת הכל בקלות. מתאימה לכל ילקוט. עיצוב אופנתי. ידית טלסקופית להתאמה לגובה הילד, מבנה יציב, פשוטה להרכבה. ארבעה גלגלים להולכה ב-360 מעלות, מערכת גלגלים הניתנים להחלפה. קול מג'יק טרולי פור בג 360 מעלות, העגלה שלוקחת כל תיק בקלות. טלבר פופ בעם, יבואנית תיקי קול.